מרבית המרצים במכללות הציבוריות בישראל מועסקים בהעסקה ארעית, או כפי שמכנים זאת באקדמיה, מרצים מן החוץ. למרות שהם נושאים בתארים אקדמיים וותק כמו עמיתיהם המרצים הקבועים, תנאי העסקתם נחותים. לאחר חודשים של מסע ומתן, הכריזו המרצים במכללות ספיר, שנקר ואקדמית תל אביב יפו על סכסוך עבודה, והם בעיצומו של מאבק. מהנהלת המכללה נמסר כי תנאי השכר של המורים מן החוץ במכללה נקבעים, בדומה לשאר המכללות הציבוריות, בהתאם להחלטות הוועדה לתכנון ולתקצוב של המועצה להשכלה גבוהה, וכי הם מזמינים את נציגי המרצים מן החוץ לשוב לשולחן המסע ומתן. אני כמעט בטוחה שהנהלת המכללה היא הגונה, והיא תקועה פה בין הפטיש לסדן. המל"ג והות"ת עושים עוול למכללות, ומסמנים אותנו כמי שהסגל שעובד אצלו הוא סוג ב'. אני כמרצה חושבת שזה בושה וחרפה. במועצה להשכלה גבוהה מסרו לנו כי לאחרונה גובש נועל סגל עמית, המאפשר העסקה בהיקף משרה עם תנאים סוציאליים מלאים של מי שהועסקו עד כה כמרצים מן החוץ. בנועל החדש שורה של דברים חדשים, כמו שינוי מספר השעות למשרה מלאה, ביטול התנאי לוותק של 4 שנים ועוד. המתווה החדש שלהם, לא רק שזה משפר, אלא זה מרע. א', רק שליש מתוך המורים מן החוץ לפי המתווה הזה נכנסים לתוך הסטטוס של סגל עמית, וב', ההעסקה רציפה שהם מציעים כוללת בתוכה בעצם עוד קריטריונים שמורידים לנו את תנאי השכר. עד עכשיו זה היה גם 4 שנים ותק, אבל עכשיו אני שמעתי ממך שהם הורידו את זה, אבל רק משמע מעל שליש משרה נכנס לסגל עמית הזה. רובנו מלמדים פחות. המרצים מן החוץ שהתאגדו בכוח לעובדים מבטיחים להחריף את צעדיהם ואף נערכים לפתוח בקרוב בשביתה.